עכשיו, עכשיו תסתכל על שם תכף. אם אין לך שום שאלה, רגע, מה? אבל זה גם זה לך תסעות, אם אני אשאל. לא, למה? חווייתי. תקשיב, תחשוב, תנסה רגע אחד למחוק את כל מה שאתה יודע. תקשיב, אתה רואה פה קיר? אתה יודע שזה קיר? תקשיב, אתה רואה את זה? כן, כן. תמחק, אני יודע שזה עת. מחקת? תחשוב שאתה הולך למוח ומוחק את העת. תמיד העת מחקת. אתה רואה את הקיר? תמחק. אתה רואה פה חווה דרך החושים שלך? אתה חווה משהו בחושים, תמחק אותו. תחשוב שמחקת, תדמיין שמחקת אותו. אוקיי. עכשיו, אתה חווה תחושה של קיום? תחשוב שמחקת אותה. תחשוב רגע אחד שמחקת אותה. דמיין כאילו מחקת אותה. דמיין שיש מישהו שמחקו לו תחושת הקיום. האם מישהו שמחקו לו תחושת הקיום, מחקו לו תחושת ההבדלה בין יש לאין, הוא מחקו לו את כל מה שהוא יודע, מחקו לו, הוא יכול לשאול שאלה? יכול להגיד למה, מי, איך, מתי, מה, מדוע? למה? כי הוא לא יודע כלום. אז מה יש לשאול אם אתה לא יודע? אם אתה לא יודע כלום, אין לך מה לשאול. עכשיו, קודם כל, את החוויה הזאת אין לך. עכשיו, תסתכל, החוויה הזאת היא החוויה של אין שאלה. יש את החוויה שלך, של השאלה הנצחית. אבל אם אתה יודע כלום, אז יש את החוויה של אין שום שאלה. זה לא יש תשובה, זה לא, אני יודע למה. לא, למה אני לא יודע? אבל אם אני מסתכל פנימה, אני לא יודע כלום, אז אין לי שאלה. יש את הפנימיות קצת, שבו אתה כל כך כלום, שאתה כבר מתחיל לדעת ולשאול וללכת ולעשות וזה וזה. אז מה אני עושה, כאילו, מה... רגע, אתה הבנת? הבנתי שאני הייתי באיזה את הצד אחד, מה שאמרתי, כאילו שאני שואל את הלמה למה, לכל אור שאני איזה כיוון, אז אין לי תשובה. ועכשיו, שאם אני כאילו מוחק את כל ההנחות היסוד שלי, זאת אומרת, הכל מה שאני כאילו... אתה כרגע נמצא באיזה פרספקטיבה של? של אין לי תשובה. נכון. ואני רוצה כאילו לקבל את הצד השני, כאילו שאין לי שאלה. ואין לי שאלה, כמו שאני הבנתי ממך, זה שאני, את כל ההנחות היסוד שלי, שזה קיר. זה לצורך העניין כל מה שאתה יודע. את כל המחויבים שעליהם כאילו נשאם כל דבר שאצלי. הקיר, המצלמה, אני, הקיום שלי, אני רוצה, אני... כשאתה אומר כל המחויבים, אני מניח, אני לא צריך הרבה להניח את זה, שכשאתה אומר כל המחויבים, אתה מדמיין דברים ספציפיים. יש דברים שהם כל כך מחויבים לך, שאתה אפילו לא חושב שהם מחויבים, אתה חושב שהם באמת ככה. אתה אומר, לא, זה לא מחויב, זה באמת ככה. לא, גם ההוא שהוא באמת ככה, גם אותו. אז בואו, בסדר. את כל ההנחות היסוד, להעלים, למחוק. ואז... וזהו. ואז הגמרנו פה, הגענו לכלום. כאילו... אז לא הגענו לכלום, נגמר, זהו. אי אפשר לדבר על זה בכלל. נגמר. לא הגענו לכלום, זה לא עכשיו הגענו לכלום. נגמר, זהו. אין שאלה. נגמר. אוקיי. בן אדם נולד עיוור ולא שומע. מה? אז כאילו מצב כמו... אבל המוח עדיין חושב, המוח גם העיוור חושבת, לא? אבל אם הוא לא ראה מי... שנולד לא ראה ולא שמע כלום. אבל המוח שלו עדיין חושב. על מה הוא יכול לחשוב, לא חושב? אנשים עיוורים חרשים לא חושבים. יש להם עדיין רצונות. אנשים עיוורים חרשים, שבנם נולד עיוור חרש אילם. מה, אין לו מחשב, אין לו רצונות? יש לו רצונות, עדיין, כמוך. אתה נגיד שנולדת, אתה הייתה לך יכולת ראייה כמו שיש לדולפינים? לא, אז איך אתה עדיין רוצה דברים? גם אם הוא נולד נכה, הוא לא יכול לראות. בסדר, אתה רואה פחות, אתה רואה דברים אחרים, אבל עדיין, יש לך רצונות. יש לך שמיעה כמו של כלבים? לא, אתה חרש, אבל יש לך עדיין רצונות, נכון? אז הוא לא שומע את מה שאתה שומע, אבל הוא, יש לו רצונות אחרים, הוא יש לו תחושה, יש לו משהו אחר, יש לו חושים אחרים שלך אין, נגיד. עכשיו אמרת זה, ויש כאילו יותר עמוק. רגע, אז קודם כל, יש את השכל שלך, שהוא כבר המון זמן סובב סביב אותה נקודה. אם אתה... תחשוב על זה, תשחזר אחורה, זה רץ על הלופ של אין תשובה. יש הרבה ספרים שמפתח את הספר של איקס וחבריו, שאמרו, תקשיב, אין תשובה, השאלה למה לא מובילה לשום מקום, אין תשובה. אין תשובה, ולכן תחיה, תעשה, תעביר את הזמן, בלה בלה בלה. אבל אין שם את השכל של אין שאלה. זה שניים שונים, יש, אין לי תשובה. ויש, אין לי שאלה. עכשיו, אין לי שאלה, זה לא כי, וואלה, לא מצאתי את התשובה, אז אני לא שואל. לא, לא, זה משהו אחר. אם אתה מוחק את הכל, אז אין לך שאלה. כל זמן שאתה יודע משהו, רגע, למה ככה? אם נגיד אתה קם בבוקר, ואפילו נגיד, נמחק לך את כל מה שאתה יודע, נשאיך רק דבר אחד. נגיד שאתה יודע שזה אני.
נתתי לך שאלה, איזה שאלה תהיה? נגיד, אם אתה יודע שזה אני, זה אומר שאתה יודע שיש משהו שהוא לא אני. אז נתתי שאלה, למה זה אני וזה לא אני? הנה, כבר מצאנו שאלה. רגע, מה זה אני? מה זה לא אני? איך זה שזה אני וזה לא אני? כבר התחלנו להמציא שאלות על אני ולא אני. כלום, הוא בסך הכל ידע אני, ותראה כמה שאלות הוא הבין על המילה אני. אם הוא ידע משהו, אז כבר התחיל המשחק. אם אתה יודע אני, את המילה, אתה יודע אני, אתה כאילו זאת אומרת, אם המילה אני אומרת לך משהו, או המילה יש, המילה יש, אומרת לך משהו, יש. אומר לך משהו, אין. אומר לך משהו, מזכיר לך משהו המילה אין. מזכיר לך משהו המילה יש. אם כן, וואלה, התחלנו לרוץ בשאלות. עכשיו השאלה, למה יש, למה אין, איפה יש, איפה אין, מתי יש, מתי אין, כמה, למה וכולי וכולי. אבל אם אני אומר לך, יש, לא אומר לי כלום. אין, לא אומר לי כלום. אני, לא אומר לי כלום. יודע, לא אומר לי כלום. לא יודע, לא אומר לי כלום. מה זה יודע, לא יודע? יודע זה יש ידיעה? לא יודע זה אין ידיעה. כל המושגים נשארים על יש ואין. רוצה זה יש רצון, לא רוצה זה אין רצון. אוהב זה יש אהבה, שונא זה אין אהבה, יש שנאה, יש שנאה. הכל יש ואין. אם אומרים לך יש, אין, אז אין, אין לך שאלה. עכשיו זה נקרא אין שאלה. זה לא יש תשובה, אין שאלה, זה משהו אחר. ואם אתה מגיע, ואני טוען, שאם אתה מגיע לה, אין שאלה הזה, אז מתוכו אתה פתאום חוזר לידיעות שלך, אבל אז אתה יודע שאין שאלה. אתה כאילו שואל את השאלות, אבל אתה יודע שאין שאלה. אתה שואל את השאלות, אין לך תשובה, זה לא שפתאום יש לך תשובה, אבל יש לך גם את האין שאלה. אתה מבין את הכוונה? הבנתי. מה הבנת? עכשיו זה כבר לא הגיוני, כי איך יכול להיות שמתוך אין שאלה, הגעת לשאול שאלה? זה אותו דבר כמו שאני, כאילו, אני... בסדר, יש לי איזשהו זיקה לזה. כן, יש לך, כי אתה אומר, זה כמו מהכלום נהיה משהו, אבל אני מדבר איתך פה על משהו מוחלט, אין שום שאלה, אין שום שאלה, אף על פי כן יש לך שאלה. ומה, איך אני כאילו עושה שכאילו, כאילו... קודם כל יש מישהו שרוצה לחדד את מה שדיברתי איתו. הבנתם מה את כמו? אתה הבנת אתה? מה אתה הבנת? בערך זו תשובה שתמיד תהיה נכונה. אי אפשר לטעות בתשובה בערך. אם בערך, הכל נופל על בערך. מה אתה הבנת? שאין שאלה. רק אין שאלה. גם יש תשובה. טוב, אתה רוצה להסביר מה הסברתי? יש כן, יש לא, יש אולי. אז אם תגיד אולי, אני אגיד לך, אתה צריך להחליט. נראה לי שעדיף שהוא יעזור. טוב, תבואי להסביר, טוב, תסביר יד בבקשה. היא יותר בביזנס הזה של אין שאלה, אין תשובה. לא, יש את השאלה, איך להעלים את האני. תמיד יש תחושה של אני קיימת. אין פתרון. אצלי, זאת אומרת, כמה ש... אצלי, נכון, נכון. הבנת, הבנת איך להעלים את התחושה של אני? הבנת, הבנת את התשובה? הבנת, זה התשובה. שאל תגידי תמיד, זה התשובה. רוצה להעלים את אני? אל תתייחסי לשום דבר כמחויב, בסוף גם אני אעלם. אם אני מודעת... שמעת מה אמרתי לך? כן. זאת התשובה. זאת התשובה. זה לא אומר לי, רק רגע. לא, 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 לא. היא אמרה תמיד משהו. התמיד הזה ישאיר אותך פה לנצח. התמיד זה כשאני מודעת. המחויב הזה. לא, תקשיבי, אם את לא מסוגלת להיות מודעת לזה, הלך עלייך, אין פתרון, בסדר? או שתמציא את הדרך להיות מודעת לעצמך, וכל פעם שאת רואה משהו כמחויב, לראות שהוא לא מחויב, או שהלך עלייך. זה מה יש. בסדר, זה שזה לא מחויב, זה לא אומר שאין תחושה של אני. אמת. אמת. באמת, לא אמרתי שאם תראי שזה לא מחויב, אז במכה אחת זה ייעלם. אבל אם את כל דבר שאת רואה כמחויב, הנה דוגמה מה עכשיו, איזה מניפולציה עשית? אמרת, זה שזה לא מחויב, זה לא אומר שאין תחושה, אז מה המחויב פה? התחושה. יפה. התחושה מחויבת? אולי אין תחושה? לא, תראה, תחושה בטוח יש. זה שאני, אולי, אבל תחושה בטוח יש. אסביר לך. אגב, אם אני מודעת, זה לא מחויב שאני ארגיש שיש אני? אם אני מודע. אם את שואלת האם זה לא מחויב, תשובה זה לא מחויב. לא משנה מה הוסף במשפט. אם ככה וככה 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 וככה, האם זה מחויב? שלא. לא מחויב. רגע, ואם ככה וככה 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 וככה, האם זה מחויב? שמשהו? לא. רגע, איך זה לא? זה מחויב? לא. רגע, ואם... אז זה מחויב? גם כן לא. רגע, ואם... וזה מחויב? לא. לא מחויב, לא יודע מה זה לא מחויב. אין לי מושג מה את אומרת, זה לא מחויב. בסדר? לא מחויב. איך יכול להיות? לא מחויב. לא מבינה את זה, תסבלי. לא, מה יש? קודם כל זה לא מחויב. עכשיו מה השאלה? לפי החוויה שלי,
ברגע שאני מודעת, אני חווה את האני. שאני קיימת. ברגע שאת חווה את האני, את מודעת. זה אותו דבר, חווה את האני ומודעת זה אותו דבר. אז אתה חי בלי מודעות, זאת הכוונה? להגיע לא. למצב של חוסר מודעות? שאתה קיים בלי לדעת שאתה קיים. מה זה אומר? לא אומר כלום. רצית לדעת מה זה אומר? לא, אני בכוונה אגיד לך לא אומר כלום. בכוונה אגיד לך לא אומר כלום. לא אומר כלום. כאילו חייב שתי מצבים. אתה קיים, ואתה לא יודע שאתה קיים, אני לא ברור בזה. יש מציאות, נכון? המציאות מורכבת מהרבה חלקים, נכון? יש מציאות, המציאות מורכבת מהרבה חלקים. היא עצמה קיימת. אתה יכול להגיד שלא, היא לא קיימת, היא רק צירוף של כל החלקים. אז מה, המציאות לא קיימת? איך יכול להיות? אבל היא קיימת לכשעצמה, הרי היא לא משהו, הרי היא רק החיבור של כל הדברים. נכון? אז היא קיימת. זה הכוונה להיות המציאות, שאת בעצם הכל, ואת לא יודעת שאת הכל. את כאילו הכל, ואת לא יודעת שאת הכל. כי כדי לדעת שאת משהו, את צריכה שיהיה משהו שאת לא. אבל אם את הכל, את לא יכולה שיש לדעת שאת קיימת, כי קיים משהו שאת לא. את רוצה. התבלבלת אותי. הנה, לא תגיד אני התבלבלתי, תגיד אתה מתבלבלת אותי. ראיתם איזה לקיחת אחריות? אלוהים בהתאבות, אומר אתה השם. קחי, קחי, תגידי, אני לא בסדר, תגידי, אני לא הבנתי, אני בלבלתי את עצמי. למה את אומרת שאני בלבלתי אותך? מיה, תסביר את זה עוד פעם, מה זה את מה? מה שהסברת עכשיו. הוא יסביר לך. את מה הסברת? הסברנו הרבה דברים. עכשיו, עכשיו, מה שהסברת לגבי הקיום, לגבי שאתה... מה את רוצה להבין? איך אתה גם כן וגם... לא. אוקיי, בוא נתקדם בדברים שיראו יותר הגיוניים. בסדר? בוא נלך לשלב היותר הגיוני בסיפור. איך מגיעים לדבר הלא הגיוני הזה שאף אחד לא יודע מה הוא? זה משהו ששאלה פה. כן, תמשיך. איך אני מעלים... זה בדיוק מה שעכשיו אמרתי. הלכת יסוד. תודה. כאילו בוא נגיד זה... אז הנה, זה התשובה. זה התשובה. התשובה היא, תתחיל בדברים הקטנים. עכשיו נבוא לדברים הקטנים. תשובה, איך אתה מגיע למצב שאתה לא יודע כלום? איך אפשר לא לדעת כלום? רבי נחמן אמר, הלא יודע שלי גדול מה יודע שלי. היה מצבים שרבי נחמן אמר, אני לא יודע כלום, הוא אמר, תדעו לכם שכשאני לא יודע כלום, אני במצב הרבה יותר טוב במצב שאני יודע משהו. היה אחד שעדה המון, והיה אחד שלא יודע כלום. מי היה יותר חכם? הוא שלא יודע כלום. אבל הוא באמת לא יודע כלום. לא שהוא לא ידע, והוא לא למד. הוא לא יודע כלום, כלום, כלום. כלום לא יודע, שום דבר, שום דבר. תגיד רגע, אם הוא לא יודע כלום, אז איך הוא אומר שהוא לא יודע כלום? כי זה לא דבר כמו כשהוא יודע הכל. אתה התחכמו יותר, מכירים. אלה שיש להם שכל שלא מצליח להבין דבר מפוחו, אומרים, רגע, אז אם זה ככה, למה זה הפוך? בסדר, אין לך שכל להבין שדבר מפוחו זה אחד, לכן אתה גם שואל. תראה, עכשיו, אוקיי, איך מתקדמים לכל הסיפור הזה? איך מגיעים למצב שאתה לא יודע כלום? איך אפשר לא לדעת כלום? תשובה, לוקחים דברים שאתה יודע, ואתה שואל, מי אמר שזה נכון? עכשיו זה נראה פעולה מטופשת, מעייפת, מעניינת, מסקרנת, מאתגרת, מלחיצה, מרגשת, משמחת. לא משנה איך היא נראית, זה הדרך. אתה רוצה לדעת כלום, זה המסלול. יכול להיות שזה יגרור לך לסבול, יכול להיות שזה יגרור לך ליהנות, יכול להיות שזה יגרור לך להשתגע, יכול להיות שזה יגרור לך להיות חכם, לא משנה, אבל זה הדרך, צריך לעבור בה בכל מקרה. זה עושה לי רע, זה עושה לי טוב, אני שונא את עצמי, אני אוהב את עצמי, אני רוצה להתאבד, אני רוצה לחיות, לא משנה. אתה רוצה להגיע לשם, צריך לעבור דרך המסלול הזה, זה הכל. כך כל מה אתה יודע, מי אמר שזה נכון, אולי לא. זה הכל. תן דוגמה לקיר. אל תתחיל, כבר מה קבענו לקיר. לא, אבל שנייה, משהו אחד. כשנבין מפה, דוגמה, זה קיר. איך אני יודע שיש זה קיר? לא, לא זה קיר, אני רואה פה קיר. אני רואה פה קיר. איך אני אשנה פה קיר? כי זה מה שאני רואה. כי זה מה שאני רואה. אז קודם כל, מי אמר שמה שאני רואה זה נכון? אז אני אומר רגע, מה המחויבים שלי? שאני רואה קיר. לא, שאני רואה משהו. שאני רואה משהו. מי אמר שמה שאני רואה זה אמת? יפה. איך אני יודע מה שאני רואה שזה אמת? יפה. זה מה שרציתי להגיד. הראייה שלי, מה אני כאילו מחייב את הראייה שלי, כל מה שאני רואה, אני רואה זה. מי אמר שאם אני רואה שזה כך? עכשיו תגיד רגע, אבל אם אתה תטיל בזה ספק, אתה יכול להשתגע. לא, לא השתגעתי. הגעתי שיש לי תוכנה בראש. אתה באמת תטיל בזה ספק. כן, אבל אתה אומר, טוב, בסדר, אז יש לי איזה תוכנה בראש. לא, זה לא משהו תוכנה נכונה. אנחנו יותר עמוק, כאילו, מבחינתי. יש לי כאילו, יש לי את המעבד. אני אוסיף לך פה עוד משהו. יש, שבן אדם שואל שאלה תיאורטית. מי אמר שאני רואה פה קיר? מי אמר שזה נכון?
וואלה, יש לי תוכנה כזאת, ומי אמר שהתוכנה נכונה, וואלה, מוח שלי, ומי אמר שמה שמוח שלי אמר, לא יודע. או אין תשובה. זה במישור התיאורטי. יש אבל תוספת לסיפור, יש פה שתי תוספות, יש אחד לשאול מי אמר שזה נכון, שתיים, שאתה אומר לעצמך, אם אני לא בטוח ב-100% שזה נכון, אני לא חושב את זה. אתה אומר, אני לא משקר יותר בכלום, פירושו אני לא אומר על דבר שאני לא בטוח בו, שאני יודע אותו. תסתכל, אבל זה מה שאמרת שם, זה לא מדויק, כי אני אחדד את זה יותר. זה לא על מה שאני לא בטוח בו, אני לא אומר שהוא נכון. על מה שאני לא בטוח ב-100% שנכון, אני אפילו לא אומר שאולי הוא נכון. עד שאני לא בטוח ב-100% שמשהו נכון, אני לא אומר שהוא נכון. זה לא יכול להיות שום דבר. אוקיי, אם היית חווה את זה, לא היה שום שאלה. עכשיו אני משדוד אותך. את בחוויה חווה, אני בכלל לא בטוחה שזה רע? לא. אבל הנה, אבל אתה יכול בטוח בשום דבר, אז איך בטוחה שזה רע? אז את רק אמרת את זה, את רק אמרת במילים, רק חובה את זה. לא, לא. יפה, את צריך לחוות את זה. עכשיו, איך מעבירים את זה? זאת אומרת, שאם מדובר על זה, אתה אומר, יש פה קיר, אני אומר לך, אני רואה קיר. זה לא יש פה קיר, אני רואה קיר. אני רואה פה קיר. אתה יודע, באופן יחסי זה יותר אמת. אבל בוא תסתכל משהו, אבל בוא תנסו למה שתראו. רבי נחמן בזמנו אמר דבר אחד, אמר ככה, אם הגעת למצב שיש חושך שעוטף אותך מכל הצדדים, או במילים אחרות, לא משנה מה אתה עושה, אתה לא מוצא פתרון, או אתה לא מגיע לשום מקום, או... אמר, יש לך רק פתרון אחד, תחפש את האמת, ושזה יהיה אמת, אמיתי, נקי, ברור, צלול ומזוכח, ולא שום דופי. תחפש את האמת, תגיד, אני רוצה לדעת מה האמת. עכשיו, להגיד, אני רוצה לדעת מה האמת, זה בעצם, אני לא מוכן יותר לחשוב שום מחשבה שהיא לא נכונה ב-100%. זה בעצם המשמעות של הדבר. שזה כאילו לא רק תיאורטית, מי אמר שיש פה קיר, וואלה, לא יודע, המוח שלי. לא, אם אני לא בטוח שיש פה קיר, לא מקבל את זה. אם אני לא בטוח, אז למה אני אומר שיש פה קיר? הרי בינינו, הרי אם אתה אמיתי עם עצמך, ואתה לא בטוח שיש פה קיר, אני אתן לך דוגמה. אם עכשיו יש מישהו שאתה חושב שהוא חייב לך כסף, ואתה אומר לו, אתה חייב לי כסף. הוא אומר, לא נכון, אני לא חייב לך כסף. תביא לי הוכחה. ואתה אומר לו, אין לי הוכחה שאתה חייב לי כסף. אתה ממשיך להציק לו? עכשיו, אם יש לך ספק אם הוא חייב לך או לא, אבל אין לך הוכחה, אתה ממשיך להציק לו? אם יש לי ספק אם הוא חייב לי או לא חייב לי? אבל אין לך הוכחה. יש לך 50-50, אתה אומר לו, טוב, אתה נתן כסף כי יש לי ספק? לא, אתה עדיין אומר, רגע, אולי נמצא את ההוכחה, אבל אתה לא אומר לו, תביא לי, כי מי אמר שהוא? יש פה קיר, דוגמה. עכשיו, אתה בטוח שיש פה קיר? לא, אם אתה תבדוק, תהיה ישר עם עצמך, 50-50. אבל בפועל במציאות, אתה מתייחס לזה 50% יש, 50% אין קיר, או אתה אומר, לא, תראה, אני לא בטוח אם יש פה קיר או לא, אבל בוא נניח שיש פה, ומבחינתי יש פה. כן, יש יותר כאילו, תקשיב, זה כאילו מתחלק אצלי כזה דבר. יש אותה מציא. אמרתי? כן, הבנתי. מה, הבנת אותי? שאם אני כמובן אומר, יש פה קיר? לא, לא, לפני כן, נתן דוגמה אחרת. אם יש לך להגיד ספק לגבי משהו, יש לך ספק לגבי משהו. כן, אבל זה כאילו אתה אומר פה שבעצם אין לי ספק, כי במציאות שלי יש פה קיר. אתה לא באמת, יש לא. אם אתה יושב עם עצמך לחשוב, אתה אומר, וואלה, לא יודע אם יש פה קיר או לא. כן. שנייה אחר כך, תקשיב, הקיר עומד ליפול אליי. אבל אמרת שאתה לא יודע אם יש פה קיר, איך אמרת שהוא עומד ליפול אליי? אז זה אומר שאתה לא נצמד לאמת שלך. אם אני שואל אותך, יש פה קיר או לא, אתה יושב לחשוב עכשיו, חושב, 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 ישבתי עם עצמך, וואלה, לא יודע. אוקיי, החושים שלך צודקים, לא יודע. אז כמה אחוז סיכוי שיש פה קיר, כמה לא? אם תגיד לי 51% שיש, מי אמר 51%? זה מטופש. אז תגיד, טוב, 50-50. אוקיי. עכשיו, ברגע שאתה קם מהכיסא, סיימת את ההתבוננות, שאתה קם מהכיסא, אתה באמת מתייחס לזה כאילו זה 50-50? או ששנייה אחר כך אתה אומר, טוב, אבל זה 100% יש פה קיר. תהיה דוגרי. אני בסדר, צודק. דוגמה. תן דוגמה. עכשיו, מה שאני מסביר פה, מפרק את כל המציאות. מפרק את כל המציאות, אבל מצד שני הוא בונה לך את האלוהים שלך. אני אומר את הדברים כפי שהם, אפשר להגיד שזה יתרון, אפשר להגיד חסרון. דוגמה, את נגיד אוהבת אותו, נניח. עכשיו, את מתייחסת אליו בצורה שאת אוהבת אותו. זאת עובדה. עכשיו, אם נגיד את השביעים עצמך, תגידי, רגע, אני באמת אוהבת אותו, אני בטוחה שאני אוהבת אותו,
אם תשבי מספיק תחשבית, בסוף תגיד לי מסקנה, וואלה, אני גם אוהבת אותו וגם שונאת אותו, 50-50 נגיד. או במילים אחרות, תגיד לי מסקנה, אתה יכול לשבת? שב, שב איתנו. או במילים אחרות, תגיד לי מסקנה, שאת אוהבת אותו ושונאת אותו בדיוק כמו שאת אוהבת ושונאת את הקיר הזה. דוגמה. עכשיו, אם את תשבי להפעיל את המוח, תגיד לי מסקנה שאותו, את אוהבת ושונאת בדיוק כמו שאת אוהבת את הקיר. עכשיו, אבל אחרי שהגעת למסקנה הזאת, שנייה אחרי זה, הוא יבוא להגיד לך שלום. תתייחסי אליו לא כמו לקיר. כן, למה? אבל הגעת למסקנה שזה. זה מראה שאתה לא נצמד, האמת שלך. אז תגידי, רגע, אז מה זה אומר? שאני צריכה עכשיו לפרק את כל החברות שלי עם כל האנשים וזה וזה? את רוצה להיות אלוהים? רוצה להיות אלוהים? תחליט, רוצה בן אדם או אלוהים? ואת אומרת, לא, אני רוצה להיות גם וגם, אבל אי אפשר גם וגם. אצל השכל אומר, אי אפשר, או שאתה בן אדם או שאתה אלוהים. עכשיו, מה האמת? שאת יכולה להיות גם וגם. אבל השכל שלך אומר לך, את לא יכולה להיות גם וגם. אז בגלל השכל שלך, את צריכה להחליט שאת מוותרת על אחד מהם. אם תוותרי על השכל, אז תוכלי, אז יהיה לך משהו חדש שתוכלי להיות גם וגם. אתה הבנת אותה? אני הבנתי, זה העולם שלי. תראי, בעיקרון, לכאורה, את אומרת, מה, אני לא יכולה גם להרגיש שאני אלוהים וגם לאהוב אותו, וגם לאכול ארוחת בוקר, מה, אי אפשר גם וגם? תשובה, מה האמת? שאפשר גם וגם, אבל בשכל, בהיגיון, זה לא אפשרי, כי אתה צריך להחליט, או שאין הבדל, או שיש הבדל, או שאתה אומר, אין הבדל לשום דבר, לשום דבר, ואז אני לא יודע כלום, או שיש הבדל, ואז אני יודע, ואני בחיסרון, אתה לא יכול להגיד, אין הבדל ויש הבדל, תחליט, או יש או אין. עכשיו, אם אתה תוותר על השכל, אתה תגיע לעין השכל, ואז אתה תוכל להיות באש ובאין. השאלה היא, קודם כל, מגיע השלב שקודם כל אתה מבטל את הכל, שיש איזה אותו דבר, אותו דבר, ואז אתה כאילו לא חברתי. לפני, אני רוצה שתסביר לי איפה אני נתתי לך דוגמה, איפה אתה, נגיד, מגיע להבנה שאתה לא באמת מיישם אותה, נכון? אתה לא נצמד לאמת שלך. שכסף זה נייר. סתם על כסף, סתם לדוגמה. או חברים. מצד אחד אני יודע מהבחינה שלי, מה זה חבר. אותו דבר. כמו כל דבר אחר. אבל שנייה אחרי כן, אתה מתייחס אליו. אבל אני מתייחס אליו יותר, כי זה משרת לי אינטרסים. אם אני הולך עמוק, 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 אין חברים. כי אין דבר כזה חבר. כשאתה אומר, אם אני הולך עמוק, אתה בעצם אומר, אני לא מחובר לעומק שבי. מה זה אם אני הולך עמוק? אם אני הולך לאמת, אם אני כאילו עכשיו, כאילו שאני... בכוונה הבאתי דיון. כשאתה אומר, אם אני הולך עמוק, אתה בעצם במילים אחרות אומר, ביום יום אני לא נצמד לאמת שלי. כשאתה אומר, אם אני הולך עמוק, אתה בעצם אומר, ביום-יום אני לא נצמד לאמת של עצמי. זה הפירוש של מה שאתה אומר, זה המשמעות שלו. זה סבבה, אבל יש לזה את המחיר שלו, כל דבר המחיר שלו. תראה, אם אני חושב על זה עמוק, אני מגיע למסקנה ש... אוקיי, וביום-יום אתה לא מגיע, אתה לא חווה את זה? לא, סימן שאתה ביום לא נצמד לאמת של עצמך. בסדר, אבל כאילו... ואם אתה רוצה להיות אלוהים, תצמד לאמת של עצמך. מה, אז זאת האמת שלך? תצמד אליה. זה מפרק לך? לא האמת שלי, זה האמת שלך. אתה אמרת שבסוף זה ככה, נכון? אז תצמד לזה. נו, אני הולך להרוויח כסף, אני עובד. אני כאילו, הם תאמץ. אני יודע שזה לא מה שהיא. עוד הפעם, ניתנים אחות, אבל זה לא... אתה יודע את זה? אז למה אתה לא נצמד לזה? מה אני אעשה? לא יודע, לא יעשה. אוקיי, תשאר פה. מה אני אעשה? גם מבחינה חווייתית, כאילו, זה מתפרק לגמרי. כאילו, אם אני... יודעת שאני אוהבת את בעלי, פתאום אני מטילה בזה ספק, אז... תשובה, אני ממליץ לך, אני ממליץ לך, אני ממליץ לך, שאם את אוהבת אותו, אל תטילי בזה ספק. אבל אם רע לך, אל תצפי שתצליחי להטיל ספק גם כן. גם יפה. אני אומר לך, אם את אוהבת אותו, אל תטילי ספק. מה פתאום, להטיל ספק בזה שאת אוהבת אותו? אבל אם את שובלת למשהו, אל תצפי שיעזור לך להטיל ספק. כי קודם שאמרו לך להטיל ספק, אמרת, לא, מה פתאום שאני אטיל ספק? זה עושה לי טוב. אוקיי, עכשיו שאת אומרת, ספק, ספק, תבוא תעזור לי בבקשה, משהו רע לי, תטיל איזה ספק, תעיף לי פה את הבעיה. אמרת, סליחה, אבל כשאני אמרתי לך להטיל ספק על הקודם, אמרת, מה פתאום שאטיל ספק? לא רוצה להטיל ספק, אלא להטיל ספק עושה לי רע. אמרת, בסדר, תשארי בוודאות שלך, תמשיכי לסבול. לא, היא רוצה להטיל ספק איפה שרע, לא איפה שטוב. בסדר. אם אני בזוגיות כשטוב לי. נכון, אבל בסופו של דבר אני צריכה להטיל ספק גם איפה שטוב לי. הספק אומר לך, תראה, ההיגיון אומר, שאם תטיל לי ספק לא תוכלי לסבול. ההיגיון אומר שאם יש לך בעיה ותטיל לי ספק, את תראי שזה 50-50, אז לא תסבלי. או שזה יקזז לך אחד את השני ולא תסבלי. זה ההיגיון. עכשיו, זה הגיונית, לוגית, הגיונית. למה? זה לא הגיוני.
תקנוס אותו בבקשה. מה יש לך אתה? תגיד, לא הגיוני לי. רגע, רגע, לא, לא. שאין ספק שם. לא, אחר כך הוא תיקן. תגיד, לא הגיוני לי. לא הגיוני לי? דווקא כשיש ספק אתה סובל. כשאין ספק אתה מפסיק לסבול. אתה לא הבנת מה אמרתי. הבנתי מה. אם הבנת מה אמרתי ואתה חושב שזה לא הגיוני, אז זה טעם לשאול. אם אתה בטוח שהבנת אותי נכון, ואתה בטוח שזה לא הגיוני, אז למה אתה שואל? מה, כדי שאני אסכים איתך? לא רוצה להסכים איתך. אל תסכים. אוקיי. אני אומר שלא הבנת אותי, אני אסביר עוד פעם. אני לא מדבר על ספק של יש לי ספק מה לאכול בבוקר ואני סובל. אני מדבר על משהו אחר. אם בן אדם יושב עם עצמו עד הסוף, והוא מגיע לספק אמיתי, מה זה ספק אמיתי? שהוא באמת רואה 50-50, 100-100. אז זה מקזז לו אחד את השני. ספק אמיתי, שאתה באמת בטוח ב-50-100% שאתה רוצה, אתה בטוח ב-100% שאתה לא רוצה. זה נקרא ספק אמיתי, אבל אז אתה ממילא מגיע לשום מקום, כי אני בטוח שזה טוב, בטוח שזה רע, אז אני לא בטוח בכלום. אני מדבר על ספק כזה, לא על ספק של אני לא יודע אם אני רוצה או לא, לא ספק כזה. זה לא ספק אמיתי, זה ספק שיש בהרבה ודאות. אני בטוח שככה, ובטוח שככה, ובטוח שככה. אני דיברתי על ספק של 100%. ההיגיון אומר... אני דיברתי על 50-50. זה עדיין, גם 50-50 מקזז לך אחת השני. 50-50 לא אומר, כי אתה תמיד בטוח שאולי תבחר את ה-50 הלא נכונים. אתה לא הבנת. אם אומרים לך, הם מרביצים לך, בסדר? כן. עכשיו, יש לך ספק באמת, האם זה טוב שמרביצים לי או רע שמרביצים לי? וממשיכים להרביץ לך, אז מה אתה מרגיש טוב או רע? נגיד שמרביצים לך. אתה רע לך? כן. יש לך ספק אם זה טוב או רע? לא, אתה מחזיר רע. אם אתה תשב, תחשוב, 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 וואלה. 50% אני חושב שזה טוב, 50% אני חושב שזה רע. או שווה 50-50. אז וירביצו לך, מה אתה תרגיש שזה טוב או רע? זה אף פעם לא 50-50. מה אני שאלתי? אוקיי, זה אף פעם לא 50-50, מסכים איתך. אבל לא יצאר של אסף דיו גלגלים, זה 50-50. מה תרגיש? זה 100%. 100%. מה תרגיש? אתה לא סובר רק שיש לך בדרום. מה תרגיש? אם אתה בטוח שזה טוב, אם אתה בטוח שזה רע ואין דרך אחרת, אתה גם תפסיק. תגיד לי, מה אני שאלתי? 50-50. לא, 50-50 לא... תגיד לי, אתה מוכן לענות למה שאני שאלתי או שאתה רוצה להעביר נושא? שוש, אתה רוצה לענות למה שאני שאלתי או להעביר נושא אחר? אני לא רוצה לעבור נושא. זה לא אפשרי. אתה, אני... טוב, לא אפשרי, בוא נמשיך הלאה. אתה צודק, אתה צודק. אתה מתייג ספק שזה 49 מול 50. תגיד לי, אני אמרתי שזה אפשרי? לא. אתה שמעת אותי אומר זה אפשרי? לא. אני רק שאלתי, לו יצויר... אם זה אפשרי, זה לא משנה. יפה, כי אם אתה גם רוצה וגם לא רוצה באותו מידה, אז אתה לא מרגיש לא טוב ולא רע, ואז יצאת מהמשחק. עכשיו, למה זה לא עובד לבן אדם? האמת היא שזה 50-50, שזה 100-100. ולמה זה לא עובד לבן אדם? למה הוא אומר כן, אבל כשאני יושב, אני אף פעם לא מצליח לראות שזה שווה. למה? כי בבוקר שבא אלייך, בבוקר שהיה משהו שרצית, ועשה לך טוב, רגע, אני בטוחה שאני אוהבת אותו. תראה, אבל למה אני נתן מזה ספק? זה עושה לי טוב? וזה, אני מטילה ספק בדבר שעושה לי טוב? מישהו מחמיא לך מחמאה. מטילה בזה ספק? רגע, אולי הוא מתכוון ללכלך עליי בכלל? מה פתאום? הוא בכלל מחמיא לי, למה שנתן בזה ספק? אוקיי, את כאילו אומרת ספק לך, ספק לך, ספק לך, ספק לך, ואז פתאום מישהו מקלל אותך. רגע, בוא נתן בזה ספק? כן, אבל כשהחמיאו לך קודם, את לא הייתה בזה ספק. רק עכשיו שכאילו אותך הייתה בזה ספק, מה קרה? זה המחיר. עכשיו, אני לא אומר שלשלם את המחיר הזה, זה רק רע, אני לא אומר. יש יתרונות וחסרונות בכל דבר, אבל אני אומר בעיקרון, לא יצויר, כשבן אדם אומר, אני לא רוצה את המשחק הזה, אז אתה מפסיק לשחק אותו, זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד, לא, בדברים שעושה לי טוב, אני לא אטיל ספק. אני אאמין לדבר, לפירוש הסובייקטיבי. אם מישהו מחמיא לי, אני אאמין שזה נכון. אם מישהו אומר, לך לך, אני אטיל ספק, אין דבר כזה. מה שהבאתי את הדוגמה לחברים או כסף וכל מיני דברים, אני לא מאמין, אני רואה את זה, אבל אני עדיין עושה, אני עדיין כאילו חי פה. כאילו, סתם לדוגמה. כאילו, יש לי כמה חברים, בסדר? אל תעבור נושא, תקשיב, אל תתן לי את הדוגמה הזאת. אז מה? יש דברים אחרים שכשאתה יושב עם עצמך, אתה בשכל... לא בודק אותם. לא, שנייה, אתה בשכל מבין שזה 50-50. כן. בפועל, שנייה אחרי שסיימת לחשוב, אתה מתייחס לזה כאילו זה 100. נכון, כן. זה יפה, זה הכל. עם החיסרון. אוקיי, אני כאילו, מעביר את המודעות שלי מזה ל... אתה עכשיו יושב עם עצמך, כן. איך שומרים ברגע של אמת. כן. שואל את עצמך, אני בטוח שככה וככה, על משהו? אם אתה ברגע של אמת, תגיד, בסוף התשובה תהיה לא יודע. כן. דוגמה, יש משהו שאתה רוצה נגיד? מה אתה רוצה? סתם, משהו. אהבה, נו. אוקיי, עכשיו שב עם עצמך ברגע של אמת. שב עם עצמך ברגע של אמת. נגיד, שב עם עצמך ככה, תחשוב, אני בטוח שאני רוצה אהבה, אולי אהבה זה רע, אולי זה ככה, אולי זה ככה. מה התשובה תהיה? מה התשובה תהיה? לא יודע.
לא, זה יפה. שנייה אחרי שסיימת את המחשבה, גם קמת מהכיסא, מי שאומר אותך... אני זה חמוד אותה, זה מתוק אתה ועושה לי טוב. וואלה, וואלה, רוצה. ושמחתי הכל. יפה, מה אתה אומר? שלא נצמד, אתה לאמת של עצמך. הבנתי. יפה, מה המחיר? מה המחיר? שקשרה לך, אל תבקש מהאמת לעזור לך. אוקיי. מה המחיר? זה המחיר. זה, זה. זה הכל. בסדר, הסתכלתי. עכשיו, לנושא שדיברנו, שכל רגע, אולי רוצה לשאול שאלה. מה את רוצית לשאול? למשל, נגיד, אני אספתי ובדקתי חצי-חצי, וראיתי שזה באמת 50-50, ואחר כך בחרתי צד אחד. למה דווקא אותו? כי זה מה שרציתי. אוקיי, אז גם כשרה לך, רגע, ואת רואה, זה מקובל עלייך שכשאת בוחרת צד אחד כי זה מה שרציתי, זה סבבה, מקובל עלייך או שאת מורדת מזה? כן, זה מה שבחרתי, יש לי מה את זה, אני גם רואה את החסרונות בזה דבר. סבבה, סבבה, אז גם כשרע לך, זה בגלל שבחרת להגיד שאת לא רוצה, ותסבירי. אוקיי. זה הכל. אם רע לך במשהו, למה רע לך? כי בחרתי להגיד שזה רע. ובחרתי להגיד שזה כפוך, אז סבלתי. הרי למה רע לך? כי אתה בוחר להגיד שאתה לא רוצה משהו, ואתה בוחר להגיד שזה לא קורה. אתה גם בוחר להגיד שאתה לא רוצה, ואתה גם בוחר להגיד שזה לא ככה. שהמציאות הפוך מרצוך אחר, אתה לא בטוח שזה הפוך מה שאתה רוצה, ואתה לא בטוח מה שאתה רוצה. אתה בוחר להגיד שאתה לא רוצה, ואתה בוחר להגיד שזה טוב וזה רע, ואתה בוחר להגיד שזה יש וזה אין, ואז זה מתנגש לך ואז רע לך. בוחרתי. אוקיי, אם מקובל עלייך התשובה הזאת, אז תעשי לשלום. אולי בן אדם רוצה להרגיש לך. סבבה, אני לא באתי, אני לא אמרתי שום דבר נגד זה, אני רק מסביר מה הנוסחה. אני בבוקר קם לא מקיים אותה, אני מקיים אותה לפי מה שבא לי. אבל אני יודע שיש עלויות לדבר. אם אתה מאמין, אם אתה מאמין למחשבות שלך, יש לזה מחיר. שאז גם יהיה לך רע. זה המחיר. תמשיך, אתה מרצית לגבי. לא מאמין למחשבות שלך? אם אתה מאמין למחשבות שלך, יהיה לך גם רע. למה? אתה מאמין למחשבות שלך? כן. הנה, אני מדבר איתך עכשיו, זה מתוך אמונה. אם לא הייתי מאמין, לא הייתי מדבר איתך. ואתה מאמין שמה ש... אז לא הבנתי מה שאני ממנו. אני שונה ממך רק בדבר אחד, שאני מגלה לך מה הדרך שאתה יכול ללכת בה. אם תרצה, תלך בה. אם לא, אז לא. מה הדרך? מטיל ספק בכל דבר? כן. הלאה, תמשיך אתה. תסכימו אותי לפני שנתיים. תמשיך אתה. תמשיך, כן. לא, בכל הדברים האלה, מה הדוגמה בחיים הנוכחיים שאני מתכניס לדבר מסוים 50-50? יש דוגמה כזאת? יש דברים שאתה יושב עם עצמך לחשוב, ואז אתה מגיע למסקנה שאתה לא יודע, נכון? אין שום דבר, יש משהו שאתה יודע? כן. מה אתה יודע? שאני קיים, שאני פה, שאני שם. לא, משהו שאתה רוצה אותו. תגיד משהו שאתה רוצה אותו? כן. מה אתה רוצה? להבין מה שלא בטח. למה אתה רוצה להבין את זה? בטוח שזה טוב, אולי זה סלחרה. אבל נו, זה יעשה לך. אני מדבר איתו. אולי זה סלחרה. אוקיי, אז אתה בטוח? תעיף את הרטט הזה, תבטא, עשה לו מיוט וזהו. עשה כיבוי, אז כיבוי זה תמיד עובד. זה אייפון, בתור קשר מאפשר. עשה מחויב, אפשר, אפשר, אפשר הכל אם רוצים. לא, סוללה אי אפשר. אפשר הכל, הכל אפשר, עורכים את השוברים. צריכים, בוא נלך, נשבור את זה, אוקיי. תקשיב. אתה חושב שאתה נצמד לאמת שלך ב-100%? רגע, אני שואל משהו מסוים. אני עונה משהו מסוים. כן. אני מסביר לך, יש מצבים... לא, כאילו... אני אתן לך דוגמה, אני אתן דוגמה. נגיד שאין מצבים של 50-50, אבל יש מצבים של 70-30. נגיד שאתה בטוח ב-70% שאתה רוצה ו-30% שאתה לא רוצה, אבל יכול להיות ששנייה אחרי שסיימת להבין, אתה עכשיו מתייחס לזה יותר בצורה מסוימת. מרד, אתה לא מתייחס לדברים כפי מה שאתה באמת חושב שהם. כן, אבל השאלה שלי, כדי להמחיש לי את המושג הזה של הטלה ספק אמיתית, שמאוזנת, האם יש לי דוגמה כזאת בחיים הרגילים? לא, כרגע אין לך, אם היה לך, אז לא הייתה שאלה. אין לי דוגמה כזאת, יש לי דבר. למה יש לו משהו דומה? אתה בטוח שאין פה פיל? לא, אתה בטוח שיש פה פעיל גם, אתה מתייחס לזה? לא, כי אתה לא יודע שיש, אתה לא יודע שאין, אז אתה לא מתייחס. כן, נכון. לא, שאין פה, נגיד, אני יודע יותר שאין פה. זה לא 50-50.
אין עכשיו דוגמה להביא לך 50-50. 50-50 זה מקזז את זה. 50-50 זה קיזוז. אדם בחיים שלו לא חושב על משהו 50-50? וזה מה שאני שואל. או שיש דברים שאני חושב אותם 50-50. תראה, בסופו של דבר... בסופו של דבר זה לא 50-50, זה 100-100. לא משנה, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה. האם יש איזה דוגמה בחיים הרגילים שלו? לא יודע עכשיו לחשוב. תחשוב, אם תמצא, תבין לנו את הדוגמה, אם לא, אז לא. תשאל, האם זה מחויב שאין דוגמה? תלוי. האם זה מחויב באופן מוחלט? בוא נשאל שאלה. האם אפשרי שיש דוגמה? תשובה. מבית מסוים, הכל אפשרי, תמיד אפשר לך דוגמה. מבית אחר, אולי מצד ההגדרה, מחויב שלא תהיה דוגמה. כי אם תהיה דוגמה, אז לא יהיה לך שכל. לכן אני לא יודע עכשיו, צריך לחשוב, האם לומר שיש 50-50, האם מחויב שכבר יש דברים כאלה, או מחויב שרק בסוף יהיה דברים כאלה? צריך לחשוב על זה. אבל זה לא משנה את העובדה. זה לא משנה את העובדה. מה? אני כאילו חשבת את זה לבד. לא, צריך לחשוב. למה שהוא שואל שאלה. עכשיו, אני רגע, לפני שאני נותן... תראו, תפעילו, הוא שבאלה שואל אותי שאלה. לפני שאני נותן לו תשובה, אני קודם כל צריך לחשוב רגע, האם בכלל אפשר לתת תשובה. הוא אומר לי, תן לי דוגמה. שלב ראשון אינסטנקטיבית אני בודק גם בכלל יש אפשרות לתת דוגמה כזאת לפני לחפש את הדוגמה כמו טיפש, אני קודם כל בוא נחשוב מה הוא שאל, האם בכלל יש אפשרות שתהיה דוגמה כזאת. אז אני צריך לבדוק מה המהות של הדוגמה, האם בכלל אפשרי שתהיה דוגמה כזאת, כי יכול להיות שאין אפשרות שתהיה דוגמה של 50-50, כי אם תהיה דוגמה של 50-50, אז לא יהיה אפשר להגדיר אותה, ואז יהיה אפשר לתת אותה כדוגמה, או זה רק אם אין שכל אתה יכול לתת אותה. אבל זה לא, אבל לא צריך להיכנס לזה, אבל לא צריך להיכנס לזה, בפשיטות. אפשר לתת מספיק דוגמאות שאתה לא נצמד לאמת שלך. זה אפשר לתת דוגמאות מכאן ועד הודעה חדשה. יפה. לך תצמד לדוגמה הזאת. עוד שאלה קטנה על הקיר. כן. ניסיתי להסביר למישהו, הקיר, אין פה קיר, יש פה קיר, אין פה... למה ניסית להסביר לו? אם אתה לא בטוח שהוא פה, למה אתה מנסה להסביר לו? ניסיתי ושכנעתי אותו כבר. איכשהו כמעט השתכנע, הוא עבר, הוא רץ לי לתוך הקיר. הוא רץ לי לתוך הקיר, נתקע. עכשיו אני רוצה לדעת מה להגיד לו בהמשך, אחרי שהוא נתקע. לא נתקע, זה החושים אמרו לו שהוא נתקע. הוא עבר דרכי, מה אתה לא מבין? תן אותך את התשובה, הלאה, תמשיך אותה. אני רוצה כאילו שאת כל ההנחות היסוד שלך. אני רוצה כאילו להבין... אתם צוחקים, צוחקים, בסדר, תצחקו, לצחוק מותר. בסדר, אחר כך שיהיה לכם רע, אתם צוחקים על עצמכם עליו בסופו של דבר. לא, שם לא צריך. הרבנם שרע לו, אז הוא, זה נראה לכם מטופש, אבל שרע לבן אדם, והוא אומר, רע לי, אני לא רוצה לסבול, אז זה בעצם, אתם צוחקים על עצמכם. כי אם אתה אומר, לא, אני בטוח שזה ככה, אז זה, אז תסבול, אתה בטוח שזה ככה, אותו דבר. אתה בעצם צוחק על עצמך, ואדם צוחק על עצמו. מזלזל במשוגע, המשוגע אומר, אין בעיה. אתה אומר, הוא משוגע, תשאר עם הבעיה שלך. בוא, ניתן לו עוד שאלה. מה? אני ניסיתי לפרק את הרצון, להטיל ספק, והגעתי, ראית בעץ. רוצה להיות קיים, לא רוצה להיות קיים. לא, לא ראיתי בעץ. לא משנה. השורה התחתונה אצלי, רוצה להיות קיים, לא רוצה להיות קיים. אוקיי. אבל איכשהו זה לא שחרר אותי ב... אז מה אתה מציע לעשות? לא, מה עשיתי לא נכון, או מה... תגיד לי, איזה שאלות אלה? מה זה שאלות אלה בכלל? שאלות מעניינות. לשורה האחרונה שהגעת אליה בנייר. האם זאת השורה האחרונה האולטימטיבית? לא. לא, אז אני שואל כאילו... או שלא הגעתי למקום הנכון. לא הגעת למקום. או שהגעתי למסקנה. כמה תשובות. דבר ראשון, לא הגעת לסוף התהליך. כי עדיין לא הבנת למה אני רוצה או לא רוצה להיות קיים. זה א', בית כל, האם כל פעולה שאתה עושה, אתה חווה שהיא נובעת מרוצה או לא רוצה להיות קיים? זאת באמת האמת. השורש שלה, כן. מה אני שאלתי? האם אתה חווה... עכשיו אתה הולך לנסוע על אופניים, אתה באמת חווה? אני בכלל לא רוצה לנסוע על אופניים, אני רוצה להרגיש שאני קיים. כן, אז למה אתה נסוע על אופניים? למה שלא תרגיש את הקיים בבית? למה צריך לנסוע על אופניים בשביל זה? בלי סיבה, גם הבית הם כלום. אז תסבול בלי סיבה. אז למה את אומרת, הגעתי לזה שזה נובע מזה שאני רוצה להיות קיים? למה את אומרת שזה נובע מזה? את אומרת, זה בלי סיבה. לא, העדפה של הטוב בדרך מסוימת היא... לא ברורה, כאילו למה אני רוצה דווקא דרך האוכל הזה או לא אוכל הזה, זה כאילו, זה לכל מיני חוויות. לא ברורה, חוויות קודמות. אז שהיא תהיה ברורה. לא, למה אתה לא עונה לי על השאלה? אני אתן לך. הגעתי לזה מסקנה, זה לא... אני שאלתי מסקנה X. אבל לא הגעת למסקנה, אתה אומר שעוד לא ברור לך מה המסקנה. לא, המסקנה ברורה לי, רק לא ברור לי למה זה לא משחרר. אתה אומר, תראה, אני ברור לי שזאת התשובה, רק לא הבנתי את הדרך. לא,
לא. כמו מישהו במבחן, שואלים אותו שאלה מתמטית, אומר כן, זאת התשובה, מה הדרך? לא, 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 למה, זה מה שאמרת. הגעתי לשורה התחתונה שלי. הדרך גם ברורה לי, כי אני יודע בעל פה את הדרך. כן, תסביר לי, תסביר לי. אתה עכשיו אוהב לנסוע על אופניים? כן. למה? כי אתה רוצה להיות קיים? מה הקשר? קיים או לא קיים? מה הקשר? אתה יכול להיות קיים בלי אופניים? יכול. נו, אז למה אתה רוצה לנסוע על אופניים? בשביל להיות קיים. חייב לנסוע על אופניים? לא. אז למה אתה רוצה לנסוע על אופניים? בשביל להיות קיים. אוקיי, אז תסבול בשביל להיות קיים. זה לא תשובה. לא תשובה. לא, לנסוע על אופניים של אופניים. מה זה קשור להיות קיים? הדרך לקיים ברורה לי. הדרך מי קיים לאופניים לא ברורה לי. הדרך ההפוכה לא ברורה לי. כי גם לא ברור איך הגעת, גם לא ברור איך הגעת לקיים, באותו מידה לך להגיד לא ברור לי. אז אתה יכול להגיד לי איפה, מה לא בסדר? שעוד לא הבאת. מה? בסיסי, אתה נוסע באופניים, אוהב. למה? כן, למה? בשביל אתגר, בשביל טוב, בשביל קיים. למה אתה רוצה, בסופו של דבר, ואיך קשור ללהיות קיים? מה אי אפשר להגיד, אני רוצה חוסר אתגר, זה בשביל להיות קיים? מה חייב להיות אתגר בשביל להיות קיים? אז למה דווקא זה ולא ההפך? החזרה לא ברורה לי. לא, לא, גם ההלוך לא ברור לך. למה לא ברור לי? אחר כך נסביר לך. אתה לא הבנת שזה אותו דבר. אתה לא מבין שזה אותו דבר. למה זה אותו דבר? תסביר לו למה זה אותו דבר. למהויות יש הרבה צורות, למה אתה אומר שזה אותו דבר? מה? למהות יש הרבה צורות. מה קשור? תזרוק עוד שישור, תגיד בשום דבר לא מחויב. מה קשור עכשיו? כי אופניים זה צורה, ולהרגיש טוב זה מהות, מה? או להתקיים זה מהות. מה לא ברור? לי זה, אוקיי, זה ברור. אתה מסכים איתי שלמהות יש הרבה צורות? לא, לא מסכים איתך על כלום. מה אתה מסכים איתך? שאלתי למה אתה רוצה לנסוע על אופניים, לא קיבלתי תשובה. אתה אומר לי, לא, לא, אני מצאתי את התשובה, רק לא הבנתי איך היא עונה לשאלה. למה אתה רוצה לנסוע על אופניים? למה? ולמה דווקא דרך האופניים? אז תגיד, שאתה לא יודע מה אתה מספר לי, תראה, אני עשבתי, עשיתי עץ, עשיתי תרשים, מצאתי את התשובה. אבל זה לא קשור למה שאני שאלתי אותך. שאלתי אותך בתהליך הזה שאני מפרק לעומק. הנה, תפרק לי לעומק, למה אתה רוצה לנסוע על אופניים? למה זה עושה לך טוב? בשביל להיות קיים. מה? בשביל להיות קיים. מה זה קשור להיות קיים? תגיד לי בשביל שהעפיפונים יפרחו באוויר, מה קשור? הוא קיים, הוא יכול להרגיש שטוב. מה זה קשור? אבל הוא יכול להגיד... חברים, אני מדבר איתו, ולא אף אחד אחר. אני חם לך. מה זה קשור? מה זה קשור? לא, לא, הקשר אני מבין. הקשר מבין. נסעת, אתה אוהב לנסוע על אופניים? כן. זה כבר טוב לך שאני מבין אותך. כן. לא כבר טוב לי. זה כבר טוב לך שאני מבין אותך, כי אני יכול אולי לענות לך על שאלה כלשהי. תראה, אתה נוסע על אופניים? אתה חייב לנסוע על אופניים? אתה חייב לרצות את זה? לא. אז למה אתה רוצה את זה? למה אתה אוהב לנסוע על אופניים יותר מאשר אוהב לא... למה אתה... שאלה אחרת. אוקיי, זאת... אוקיי, זאת האחרת, אוקיי, זאת השאלה החשובה. יפה, לא יודע. אתה התחלת בישבתי, עשיתי עץ, הגעתי למסקנה, וזה לא עזר לי בכלום. אבל אני חקרתי שאלה אחרת, למה אני רוצה אופניים לא יותר משל שאר הדברים, אלא למה אני רוצה דווקא אופניים? כאילו, רק אופניים. לא דווקא. למה אני רוצה רק אופניים? דווקא אופניים? למה אני רוצה כרגע אופניים? למה? כי זה עושה לך טוב. בסדר, זה כולם יודעים. בסדר, זה הבנו. אבל למה אתה רוצה את זה אותם דברים אחרים? אין לי שם יוצא מושג. לא, זו שאלה אחרת לגמרי. לא, לא, לא. זאת השאלה החשובה. זאת השאלה המהותית. זאת מהות השאלה. לא למה אני רוצה. כל ילד יודע למה אני רוצה כי זה עושה לי טוב. גם ילד. למה אתה רוצה עוגיה? כי זה עושה לי טוב. ולמה אני רוצה את זה? לא צריך להיות חכם גדול. אני חושב שזה עושה יותר טוב מאשר דבר אחר. השאלה למה? זאת השאלה החשובה. תמשיך אתה בבקשה. לא, לא, אז מה, אתה עושה אותי ככה? עם הזה ביד? מה? היינו באמצע שיחה. אז זה השאלה הבאה. היינו באמצע שיחה, היינו באמצע זה, אנחנו באמצע פה מהלך שלם. תמשיך אתה. עכשיו, מה שאני רוצה, אם תוכל, תדגש, איך אני את כל הנחת יסוד, נכון? יש לי... מה עכשיו אני, איך אני כאילו מפרק את זה? אתה לא צריך לה... תראה, האמת היא, שמה שחסר לך, זה לא רק לדעת איך לפרק את הנחת יסוד, זה גם לדעת איך להיצמד לתשובות שהגעת. מבין? כי לפרק את הנחות יסוד אתה יודע, לשמחתנו הגדולה אתה יודע לשאול מי אמר שזה נכון, ולהגיע לספק. השאלה מה אתה עושה עם זה אחר כך? לפרק את הנחות יסוד, אתה יודע, אתה שואל מי אמר שזה נכון, והנה אתה וואלה אפילו בשכל אומר וואלה לא יודע. השאלה מה אתה עושה עם הלא יודע איזה שנייה אחר כך, זאת השאלה. האם אתה באמת אומר לא יודע ולכן אני מתייחס לזה כאילו אני לא יודע, או לא יודע, אבל בוא נמשיך לשחק אותה כאילו אני יודע.
אני אפספס פה משהו. הבנתי כאילו שלניח ספק אני יודע, בסדר. אתה יודע לתת ספק. אבל לחיות אותו. מה זה לחיות אותו? כאילו... נתת לך דוגמה. ביום יום, נגיד שיש לך ספק אם לקוח מסוים ישלם לך או לא. נגיד, ויש לך נגיד 70% שהוא ישלם, 30% שלא. אתה מתייחס אליו בצורה מסוימת. ואם יש לך 50-50, אתה מתייחס אליו בצורה אחרת, נכון? כן. עכשיו ביום יום, נגיד שאתה יושב על דברים אחרים, כאילו שיש לך ספק, אתה מתייחס לדברים בצורה מסוימת. עכשיו ביום יום, יש לך ספקות לגבי דברים, אבל איך אתה מתייחס אליהם? בוודאות. אז אני תמיד אחזור לשאלה הכי התחלתית שלי. מה אני עושה? איך אני חי לך? עכשיו, אז אני רגע רוצה להגיד משהו. אני רוצה להגיד משהו אסף. תראו, מה האמת? האמת היא שאם אתה תסיים את המשחק הזה, ואתה תגיע לעין שכל, או למחוץ לשכל, או לאיפה שזה לא יהיה, אתה תראה שהכל בסדר במרכאות כבר עכשיו, ואתה יכול להיות גם וגם, ואתה כבר גם וגם, ואתה לא צריך להגיע לשום מקום, כי אתה כבר עכשיו גם אלוהים וגם בן אדם וגם רוצה... ואתה גם לא יודע כלום, הכל נכון. עכשיו, אלא מה? שאם זה לא מספק אותך, אז אתה צריך להגיע לשם ולראות את זה בעיניים. עכשיו, אם אתה אומר, אני רוצה להגיע לשם ולראות את זה בעיניים, יש דרך אחת, שהיא מה שאמרתי. עכשיו, זה נכון. עכשיו, יש בן אדם שיגיד, וואלה, זה עושה לי רע. יש בן אדם שיגיד, וואלה, זה עושה לי טוב. יש מסלול, זה הדרך. אתה רוצה להגיע מחוץ לשכל? אתה צריך לנתק את כל הקשרים הרגשיים, את כל האמונות, את כל המחשבות, את כל הרגשות, את כל התחושות, הכל נתק אותו. רבי נחמן אמר, ביטול כל הרגשיותיו וחומריותו. כל הרגשות שלך לחבות, את כל המנגנון הרגשי לחבות, לצאת פעם אחת החוצה מהמנגנון. עכשיו יש בן אדם שיגיד, וואלה זה עושה לי טוב שאני יוצא מהרגשות, יש בן אדם שיגיד, עושה לי רע. יש מישהו שרואה לי שזה יכול לעשות אותו? מי שהיה לו רגשות רעים, הוא מתנתק, מי שהיה לו רגשות טובים, הוא מתנתק, עושה לא רע. מנם שהיה לו יותר רגשות רעים וטובים, הוא מתנתק. הוא אומר, וואלה, זה מזל, הצלחתי להתנתק. מנם שהיה לו הרבה רגשות טובים, הוא אומר, רגע, זה סליר, אני מתנתק. תן לי, מה רגשות עליך קודם? אם אמרת ששנים רודפים אחריך, ואתה מפסיק להאמין לזה, זה עושה לך טוב. אם אמרת שהיה אוהבים אותך. רוב בני אדם יש להם רגשות רעים יותר. רוב בני אדם יש להם גם וגם. תקשיבי. ולכן, בסופו של דבר, זה עושה לך לסוף הזה. אתה לא חייב להגיע לסוף. אני אגלה לך משהו, שתגיע לסוף, אתה תבין שפה זה סבבה. בסדר? אתה אפילו תחזור לפה עוד פעם. אתה אומר, לא, אני...